שמעת מרדכי בן רחל. רפואה שמחה בת מרים. רציתי פה, מצאתי דבר, מרגלית נאה מאוד, משהו פילי פלאים, נראה לי זה חידוש, לא שמענו על זה. בספר עזור אליהו, זה ספר שחיבר אותו בעל השבט מוסר, רבי אליהו הכהן האיתמרי, היה קדוש עליון, חיבר מדרש תלפיות, צדקה, כן, כמה וכמה ספרים, ולא עוד אלא על פרקי רבי אליעזר. גאון עולם, היה בזמן לפני 380 שנה. רבי אליהו הכהן איתמרי, בעל השבט מוסר, הוא חיבר ספר עזור אליהו. למה השם הזה עזור אליהו? ידוע המעשה שהיה איתו, כמה יום אחד בבוקר, הגרטל, גם הספרדים היו פעם עושים גרטל, תראו כל החכמים היה כזה, עבאיה כזה, ככה, אני יודע איך קוראים לזה, והיו עושים גרטל, זה גם כן הלך מאיתנו הגרטל הזה. אז חגורה, שלהפריד בין חלק העליון לחלק התחתון, כל חכמי הספרדים היו עושים את זה, כולם, הרב כדורי, זה כולם, אבל... אבנט, כן. טוב, בכל אופן, אז הוא קם בבוקר, לא היה חשמלים, לא היה כלום, לא כן, חשב זה החגורה, קושר אותה עליו, הולך בדרך, רואה משהו מתנענע, באמצע הדרך, מה זה זה? החגורה נהיה מחיי מתים, רואה נחש, כרוך עליו. איך הוא לא שם לב שזה נחש? מאוד דבקותו כנראה בהשם יתברך, חיבר ספר עזור אליהו, עזור זה חגורה, שמו היה אליהו, רבי אליהו הכהן. שימו לב, דבר פלא, רבי משה נראה לי, גם כבודו לא יודע את זה. חידוש גדול. בבית הכנסת אולי, יכול להיות. כן, זה... או סופר, כן, זה ידוע, כן, טוב. בכל אופן, זה דרגתם של הקדושים הללו. תראו, בסימן קס"ג, כותב הרב, פלא פלאים, ממש תחזיקו אותו בכיסא שלא תיפלו. משנת רבי אליעזר בן יעקב אומר, העושה מצווה אחת, קנה לו פרק עילית אחד. אמר המחבר, מנהגי בכל שנה ושנה, קודם ראש השנה, לקיים כל מצוות עשה בפועל ביום אחד. הנה, שחור על גבי לבן. והמצוות שאינן נוהגות עתה, בזמן הזה, כגון עניין הקורבנות וכדומה, הייתי לומד העניין שיחשב הלימוד כמעשה. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, כל העוסק בתורת עולה כאילו מקים עולה, כל המקים חטאת כאילו מקים חטאת. מוריי ורבותיי, כל מצוות עשה ביום אחד, רמח מצוות, ביום אחד. מחילה. ובעניין כתיבת ספר תורה, אחת המצוות האחרונה היא לכתוב כספר תורה לעצמו. אז מה הייתי עושה, אומר הרב? ובעניין כתיבת ספר תורה, שחייב אדם לכתוב ספר תורה לעצמו, הייתי מגיע איזה עוד מהספר תורה. וכן מצוות דברי סופרים האפשריים לעשותם, הייתי עושה אותם. כמובן, הוא לא קרא מגילה, הרי מצוות עשה מדרבנן זה קריאת מגילה, דקת נר חנוכה, זה לא שייך לעשות את זה בערב ראש השנה. אולי היה לומד את ההלכות, לפי דבריו. ובעניין לעקור עבודה זרה, יש מצוות עשה, לעקור עבודה זרה. הייתי הולך אצל בית עבודה זרה, לכנסת כנראה, והייתי מאבד מן הכותל איזה דבר. ובשנת התמ"ב, ה-אלפים תמ"ב, יעני לפני 380, נכון? תשמ"ב, אנחנו תשמ"ד, 340 שנה, לפני 340 שנה. ובשנת התמ"ב, בחודש אלול, בכ"ז בו, יעני היום היינו בכ"ה, מחר כ"ז זה מחרתיים, עשיתי אותם. ואחר כך ישנתי שינת הצהריים, עוד היה לו זמן גם לישון. הוא אומר, פלא פלאים. וחלמתי שהיה בידי חוט של משי, וקצה האחד אחוז בידי, והקצה השני תלוי ועומד באוויר, ולא הייתי רואה מי הוא היה אוחז אותו. והיה בידי אשכול ענבים, אשכול ענבים אחד, וזרקתי למעלה, כל זה בחלום, כן? שניים או שלושה גרעינים, לראות אם היו פוגעים עם האוחז חוט המשי. והגרעינים נשארו גם הם תלויים באוויר, והייתי רואה אותם כדמות צל השמש, והיה תמיהה גדול בעיניי, כי לא הייתי מבין מהו.
ובפתע פתאום ירד מהאוויר בחור כמו בן 20 שנה, גבייתו כתרשיש, יעני מלאך, ופניו כזהורי החמה, ואמר לי, אני הוא מי שהיה אוחז בקצה חוט המשי אשר בידך, כי אני בנך אשר בראתני היום בעשיית המצוות. כל אחד שעושה מצווה מקיים הם בורא מלאך, אבל כנראה זה מלאך מיוחד בגיל 20 כמו תרשיש, זה בכל הרמח מצוות. אלה פלאים. כי אני בנך אשר בראתני היום בעשיית המצוות אשר קיימת, ורציתי לרמוז לך בזה שנשמתך קשורה למעלה, ולכן היה קצה אחד מהחוט בידך וקצה השני עולה למעלה, לרמוז על הקשר אשר מתקשר האדם עצמו מלמטה למעלה. ובעניין הענבים שזרקת שנשארו תלויים באוויר, רצו לרמוז לך שאם תחזיק בזה, כל דבריך אשר אתה שולח למעלה בתפילתך לא ידחו להם. מה שאתה זורק נתפס, כל התפילות, הבקשות שתתפלל, תבקש, הכל אתה זורק למעלה, מה שתבקש יהיה, לא ידחו להם. והי כשומרי כוזות, חיבקתי אותו, נשקתי אותו, נקשרה נפשי עמו כל כך, שכל זמן שהייתי זוכר, היה לי געגועים ממנו. והי בנושא עיניי בו, בעת הנשיקה, ראיתי פניו בוערות כאש אוכלת כל כך, שהייתי מתחמם בנגיעתו, כי איש העומד בפני המדורה. והסתכלתי בלבוש אשר עליו, מלאך, לבוש הבדים, לבוש, שלא היה יפה כל כך. חשבתי בחלומי ביני לבין עצמי, מה זה? מה קרה? למה הלבוש לא מהיר כל כך? ונזכרתי, תראו מה זה, שמצוות עשיית מעקה לא קיימתי. וואי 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 וואי. ונתיישב דעתי, כי אמרתי עכשיו אני אקיים הנה. וכשקמתי נפה בפי הפסוק, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. ודרשתי בו, הודו להשם שנקרא טוב, שנאמר טוב השם לכל ולכל העולם עושה חסד, שמזמין בידו שיקיימו מצוותיו, כדי שיקראו טובים בקיום המצוות. הודו להשם כי טוב, מה זה כי טוב? הוא גורם לאדם שיזכה לקיים מצוות, ושנמצא שנוחה לכל העולם מחסדו שנקרא טוב, ומזמין ביד אחרים דברים באופן שיקראו טובים, כדי והלכת בדרכה, מה הוא חנון וכו'. ואז הוא מסביר את הפסוק, העושה מצווה אחת, קנה לו פרקלית אחד, שממש עם המצווה בורא מלאך אחד לא דומה לו, ואמרו קונה כמו קונה שמיים וארץ. פלא פלאים הדבר. ביום אחד לקיים, שמעת רבי אברהמי? יום אחד? אולי היה פה, חבל. מה שיכל עשה. לא! בפועל, אני קראתי מקודם, הנה תראה, מנהגי בכל שנה ושנה, קודם ראש השנה, לקיים כל מצוות עשה בפועל ביום אחד. והמצוות שאיננו הגות עתה, כמו הקורבנו, יש לנו במצוות עשה רמח מצוות, אבל הרבה מהם זה לא נוהג לימינו. הייתי לומד. עכשיו הוא עליו השלום היה באזמיר. אזמיר זה לא מצוות התלויות בארץ, שם אין תרומה, אין מעשר, אז תרומות ומעשרות לא יכל לקיים משהו, מתנות כהונה, כי הוא עצמו כהן, כן, אבל אז מה, אז היה לומד. זאת אומרת, הוא אומר ככה, כל מצוות עשה שאפשר ביום אחד, כמובן תפילין, ציצית, צדקה, דפשיטה, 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 אבל כל המצוות שאפשר לפני ראש השנה, תראו איזה הכנה, זה דבר מציאה נפלאה, שווה מיליון דולר המציאה הזאת, משהו לא יאומן. ביום אחד לקיים כל מצוות עשה, וגם מדברי סופרי מה שאפשר לקיימן, כל זה היה עושה ביום אחד. וחלם חלום, כל החלום הארוך הזה, הוא רואה לבוש לא כל כך נקי, נזכר שלא קיים מצוות מעקה. מצוות מעקה אפשר לקיים אותה, אתה אומר לה, יש לך נגיד אפילו היום אתה כדאי לקיים את זה, אתה מבין מסגר, כן? אפילו כולם ערבים, אתה אומר לו, תשמע, את הריתוך האחרון או המכה בפטיש האחרון אל תעשה. תראה שהמעקה לא יכול לעמוד בליזה, המכה בפטיש האחרון אני אעשה. ומברך ברכה, אשר קידשנו מצוות מעקה. יש מה שאומר, אני הולך לבדוק את המעקה בטוב. כן. אז הוא בעל מצוות המעקה. כן. טוב. בכל אופן, ראיתם מה זה? ביום אחד.
הכל אומר לך איך עשיתי ביטול עבודה זרה, הייתי הולך לבית עבודה זרה, משמיד משהו. כל זה בערב ראש השנה, כ"ז באלול, חוץ מה... עכשיו צריך ללמוד, כל ההלכות צריך ללמוד. ואלה פלאים, זה לא יאומן. זה אומר, חשבתי לפי דבריו, אנחנו אומרים, יש בתפילה בראש השנה, ביום כיפור, יש תפילת הפרנסה. אז אומרים שבתפילה ירצו מפניך בשם השם הזה וכו', ונשבע לחם, ונהיה טובים, אמן, כן יהיה רד. אף פעם לא יאמן, מה זה נהיה טובים? ילד קטן לו, תהיה ילד טוב. מה זה ונהיה טובים? ונהיה צדיקים, ונהיה חסידים, מה זה נהיה טובים? מחסדו, אומר הרב, שהקדוש ברוך הוא מזמין לאדם כדי שיקיימו מצוותיו, כדי שיקראו טובים. מה זה אדם טוב שלם? זה פירושו שמקיים את המצוות, הוא מזמין לו. קיים ככה, קיים ככה, אריזה כותב, בתחילת שער המצוות, האדם צריך לקיים את כל המצוות, כל החיים הוא עשה ביום אחד. אנחנו כל החיים צריכים להשתדל לקיים את המצוות, שילוח הקן, ראשית הגז, תרומה, מעשרות, כן? כל החיים. אם לא חוזר בגלגול, אומר האריזה, כל המצוות צריך לקיים. מה שאדם יכול, אם לא נולד לו בן, נולד לו בנות, אז אין לו פדיון הבן, טוב, מה לעשות? אם הוא לא כהן, אז אין מצוות כהונה. אבל אדם צריך לקיים את כל המצוות. אז... כן, נכון. אבל, הוא אומר, מה אמר לנו פטנט? אמר לנו, תלמד את התורה הזאת. מצוות שלא היה אפשר לקיימם, כגון קורבנות, היה לומד. לא יודע אם הכל מכל כל, ללמוד כל הרמב״ם, אפילו רק את עיקרי ההלכה, מצוות כך וכך, מצוות זה, עיקרי ההלכות, הכל מכל כל, פלא פלאים, דבר חידוש שאין כדוגמתו. מראה לנו מה ההפרשים בין הדעות. כולה היה לפני 340 שנה, והוא אומר לך את התאריך גם, כ"ז אלול שנת התמ"ב, כן? לפני בדיוק 340 שנה, 42, 342 שנה. ככה זה הרב עליו השלום, פלא פלאים. זה מראה לנו דרגה מה היה להם ההכנה לראש השנה. כל המצוות עשה ביום אחד. אז כן, בן ישי כתב, אישה ככה עם כל השנה, זה תעשה מצוות חלה בעשרת ימי תשובה, כן? תעשה לאישה, לאיש לא כתב מה עליו לעשות, אבל כנראה מה שיכול לקיים מצוות, אז זה דבר גדול מאוד. כן, אני לא חשבתי, אולי יש הבן ישי דן ברב ברכות, יש ספר הבן ישי רב ברכות, מעשה באדם חסיד וכולי, שעשה שליח, הוא גר בחוץ על הארץ, רוצה לקיים מצוות התלויות בארץ, איך יעשה? הוא עושה שליח למישהו שיקנה עבורו קרקע בארץ ויקיים בזה את כל המצוות התלויות בארץ. כן? כך כותב הבן ישי ברב ברכות, יש לו ספר רב ברכות, דן בזה, אומר, כנראה הוא בזמנו לא יכלו לעשות את זה, לפני 340 שנה, מה היה פה בארץ? היה שם מה היה פה, מה היה? כמו שהיה יהודים פה. אז, אבל בכל אופן, אומר הרב, שמעת הרב? כל מצוות עשה ביום אחד היה מקיים בעל השבט מוסר. ביום אחד, כולל מצוות דרבנן, כולל זה, פלא פלאים. אז זה מראה לנו, אה? מי? קצת אחריו. למה? רבי חיים פלאג'י היה נכד של החקרי לב. קצת אחריו. הוא היה לפני 340 שנה. הרב בעל שבט מוסר, פלא פלאים, ויחזיר אותה. כן. טוב, טוב, הנה כן, לא יודע, בכל אופן, ברוך אתה, אדוני, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא, יכול להיות שלא חילקו, בהלכה כתוב שכן, בהלכה כתוב שכן. לא חילקו חכמים, לא חילקו. כן, כן, לא חילקו בזה חכמים. טוב, לא יודע. טוב, בכל אופן, זה למה הבאתי כל כך מצא חן בעיניי הדבר שנבין, נתבונן מה היו הגדולים שלנו. מי מכיר את הסיפור הזה? אף אחד לא שמע בחיים. שמעת, רבי משה, שמעת על זה פעם? חידוש גדול, מרגלית שנמצאת בספר הזוהר אליהו לבעל שבט מוסר עליו השלום. אז זה פותח לנו את העיניים, מה היה להם ההכנה שהיו עושים לראש השנה. כ"ז באלול היה מקיים את כל המצוות כולם, פלא פלאים, אה? מה שומע? היה כהן, אמרתי, הוא היה כהן, בסדר, אז, צריך, אז הוא היה לומד את המצוות. אם לא מקיים בפועל, נגיד הוא פטור מתרומת, זה תרומה, אבל
אבל היה לומד, אז גם ללמוד זה זמן, ועוד היה לו זמן לנוח. תראו, רק תחשבו כמה הכנה היה צריך לעשות לפני כן, עם רשימה מסודרת, מה, איך הוא מסדר? ללכת לפה, ללכת שמה, פטר חמור, כן. גם אני הסתפקתי מה הוא התכוון. מצוות, לכאורה לפי מה שהוא אומר, להשמיד עבודה זרה, או אני יודע מה, כן? אז כן, כל המצוות, מה ש... כל מצוות עשה בפועל ביום אחד, כך אומר הרב. לכתוב ספר תורה וכו'. כן, אבל הרבה יש בפועל, גם על הבפועל, לוקח זמן. בכל אופן, המחשבה על זה, והתוכנית, ולתכנן את זה, מי יודע כמה זמן לפני כן הוא... זה שקול כנגד, אבל פה הוא אומר לך בפועל, עשיתי בפועל. הרב אומר, קודם ראש השנה, לקיים כל מצוות עשה בפועל ביום אחד. בפועל ביום אחד. יש מדבר שאי אפשר לקיימם, שאינם נוהגות בזמן הזה, הייתי לומד. פדיון הבן, מה? פדיון הבן, אז היה לומד הלכות, פדיון הבן, אני יודע. חוד מזה הוא כהן, כהן פדיון, הוא היה כהן עליו השלום. פדיון הבן אין לו. טוב, בכל אופן, זה מה שמראה לנו ההכנה. לכן באמת, נראה לנו כמה היה גדולים שלנו, אנחנו לא מכירים, לא מכירים תראה, איזה גדולים ענקים, איפה, לא תשמע על זה, על שום אדמור, על שום אחד בעולם לא שמענו דבר כזה. זה רבי אליהו איתמרי. זה מה שבאמת, בזה הבנתי לפי דבריו, הבן ישחי כותב, היום היה יום קפה באלול, יום בריאת העולם. כותב הבן ישחי בלשון חכמים, שהאדם יסר ויתבול במקווה, ואם יהיה יום של ספר תורה כמו שהיום היה יום שני, יעלה לספר תורה וישמח ויוכל מיני מתיקה ויזהר מהכעס, תראו לשון חכמים. מביא את זה. לא משנה, נוריד את החנון, נוריד את החנון. בסדר, לא משנה. החנון לא בכל תאריך, בגלל שהבן ישחי אמר, לא נגיד את החנון באותו היום. זה לא יום טוב עדיין. בכל אופן, מה חשבתי, מה השמחה זו עושה ביום בריאת העולם? בסדר. היום הרת עולם, אפילו שאנחנו רואים למעשה, היום הרת עולם, מתי אנחנו רואים את זה? בראש השנה. אז איזה היום הרת עולם זה? אתה אומר, היום נברא העולם, בחפי, באלול בריאת העולם. אז מה אתה אומר היום בראש השנה, היום הרת עולם? יום השישי זה האדם נברא. היום הראשון לבריאת העולם היה עכשיו. כפי אלול. בסדר, אבל היום הראשון של ראש השנה נברא האדם. יום השישי זה היה יום ראש השנה נברא האדם. אז אתה לא אומר היום הרת עולם. היום הרת עולם אתה אומר בראש השנה. יפה. אומרים בעלי המוסר, כל מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, כל מה שבראתי לכבודך בראתי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. מביא את זה המסילת ישרים בהתחלה. שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם, בראתי לך על המוכן, הכל סידרתי לך. תבוא ביום שישי, הכל מוכן, יש לך הכל מכל כל. לכבודך בראתי, רק שלא תקלקל. אז למעשה היום הרת עולם, זה ביום ראש השנה שהאדם נברא בו. אז זה עיקר שבירה ראש, אבל למעשה אנחנו אומרים קפה באלול יום בריאת העולם. כן, לכבודו ברא, ומה כבודו? מה כבודו של ה... כן, בסדר. נכון, אבל מה כבודו יתברך? שהאדם יעבוד אותו. ברגע שהאדם עובד את השם יתברך, מתמלא רצונו של השם יתברך, שיעשו רצונו, כמו שאומר האריזל, בהתחלה של עץ חיים, כותב, מביא המערכו, שמדרך הטוב להטיב, ושאדם מקיים, או, אז אני רוצה לדבר יותר ברחבה, מה הכוונה? היום הרת עולם, כן? נסביר את העניין. אומרים, אני אסביר את העניין. לא צריך להבין, אבל מכך אתה מכיר גדולתו יתברך, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אז ממילא, בסדר. אבל אנחנו, הגמרא במסכת עירובין, בדף י"ג עמוד ב' אומרת, מסקנת בית שמאי ובית הלל, אחרי שנחלקו שנתיים ומחצה, אם נוח או לדע שנברא או לא נמנו, וגמרו נוח לו שלא נברא. ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו, אז לכאורה עדיף לנו שלא יברא העולם. רק כך הגמרא אומרת, נוח לו שלא נברא, עכשיו שנברא יפשפש במעשיו ימשמש. פה אתה אומר, אתה עושה יום טוב, אומר הבן ישחי, יום בריאת העולם, יום שמח, נברא העולם, יאכל ממתקים, יאכל בשר,
ישמח ביום הזה, יתבול במקרה, תראו, מדליק חמש נרות, אור החסדים, כל מעכשיו חמישה חסדים נבראו, כל משהו, אז זה יום גדול מאוד. אז מה? אבל אתה אומר שהאדם עדיף שלא היה נברא. אז זה הביאור פשוט. אם האדם עושה את רצון השם יתברך, מקיים את מצוותיו, מקשים ומביא לידי פועל מה שהקדוש ברוך הוא רצה בבריאת העולם, אשרה ואשרה חנקו, ודאי, כך אומרים שם הראשונים, ודאי עדיף לו שנברא, בסתמה, בן אדם שככה ככה, מלמד שעלווה שתהיה יציאתך מן העולם כמו בידך, מה בידך בלוחת, אף יציאתך בלוחת, אבל אדם שעושה את רצון השם יתברך, ודאי, כמו הרב הצדיק הזה שעשה פה את כל העברה לשבט מוסר בי, אז ודאי שמה שאתה רוצה, אומר לו, מה שאתה רוצה, יתקבל התפילה שלך, ככה אומר לו. מה אומר? בית שמאי ובית הלל. בזמנם, לפני 2000 שנה, התנאים החלקו עם נכון אדם שנברא, ואז דיברו על הדור ההוא שאם הוא יהיה דתי או לא דתי, היום בדור שלו מה תגיד? גם הם צדיקים, מה, כל הצדיקים שיושבים פה ודאי נוח להם שנבראו, מה? אז לא הגענו לדרגה הזאת של לקיים כל מיני... שדר, אז מה נעשה? אנחנו דור, כל דור ודור ישב, אבל... בסדר, כללית, אנחנו... בכל אופן, אנחנו יודעים דבר אחד, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רוצה ביישובו של עולם ויש לו מטרה שנהיה עבדה ונעשה רצונו. אז בן אדם שעושה רצונה של משתדל מה שיכול, בוודאי נוח לו שנברא. אז זה בסתמה. דרך אגב, אתם יודעים, היום גם היה יום פטירתו ככה מיוחס, אם כי חוקים של רבי אלעזר ברבי שמעון. רבי אלעזר ברבי שמעון, יום פטירתו, קפה באלול. אם כי יש אומרים שזה לא, זה לא תאריך הנכון שלו, אבל רוב, הרבה מהספרים, בלוחות, בזה, היום קפה באלול, יום פטירתו, לא יודע, יום פטירתו של רבי אלעזר ברבי שמעון. והגמרא מסכת סוכה עלה בדעתי חידוש יפה. הגמרא אומרת, מסכת שעמר רבי שמעון בר יוחאי, אלמנה יותם, יותם בן עוזיהו איתי יכול להציל את העולם מהתר, אלמלא רבי אלעזר בני עמי מיום שנברא העולם, מיום שנברא העולם. אז למה יום שנברא העולם? אז לפי זה אולי זה מובן, כי ביום הזה הוא נפטר, ובדרך כלל הגמרא אומרת צדיקים, הקדוש ברוך הוא משלים מיתתיו, ומסתבר שגם הוא נולד ביום הזה. אז אם אלא מיתתן מחפה, אומרים יום שנברא העולם, למה מיום שנברא העולם? זה יום ביחד עם רבי שמעון בר יוחאי, זה היום הולכים הרבה, נוסעים למירון היום, נוסעים אלפים אלפים, והולכים לרשב"י, נכון, אבל לידו יש רבי אלעזר ברבי שמעון, הרבה אנשים לא שמים לב לזה, הולכים שם ולא, שמעתי פעם היה מעשה שאחד בא לו בחלום, אמר לו, למה לא באת אליי? אתה, אני, הרבה הולכים לרשב"י, שוכחים מרבי אלעזר ברבי שמעון. בסדר, מה, אז זה בסדר, אבל מה, יש פה רבי אלעזר? בסדר, צריך להיקרא, למה? למה? לא יודע. רבי אלעזר ברבי שמעון, אומר את הגמרא, היה הנכד שלו, רבי יוסי, קצת יצא מהדרך. לא, זה וחזר בתשובה, והביא לו את רבי שמעון בלקוניה, שהיא החברותא שלו, והחזיר אותו רבנו הקדוש, עשה ממנו מלאך השם צבאות, שבא להיקבר, נפטר, באו להכניס אותו גם כן לרשב"י. אמרו, לא, לא, אי אפשר, אין כניסה. הצעה בת קור ואמרה, לא בגלל שהוא פחות מהם, תראו רבי יוסי, אלא בגלל שהוא לא היה בצער מהרע, גדול שיהיה ככל שבגדולים, אבל רבי יוסי, הבן של רבי אלעזר ברבי שמעון, הוא לא היה בצער מהרע. לכן תדעו שאלה קדושי עליון, זה משהו שאין לנו תמורתו, והיום היה יום פטירתו של רבי אלעזר ברבי שמעון. בריאת העולם, כן, רבי אלעזר, נכון. טוב, בכל אופן, זה מה שרציתי להגיד, דבר נאה, נפלא ביותר, וזה חיזוק גדול שאנחנו, מה שנוכל, אפילו לא כל זה, אבל הרבה בצדקה, בן איש חי אומר, האישה תעשה הפרשת חלה, ובזה גם, יש בה, שהגענו פה ברמב״ם, בהתחלת פרק שלישי אומר הרמב״ם, כל אחד ואחד בעיני האדם יש לו זכויות ועוונות,
מי שזכויותיו יתרות על עוונותיו צדיק, ומי שעוונותיו יתרות על זכויותיו רשע. רשע הכוונה הורשע בדין, מייחצה מייחצה בינוני. וכן המדינה, אם היו זכויות כל יושביה מרובות, הרי זו צדקת. הנה, שמעתי במרוקו היה ירידת אדמה. זה מתי זה נהיה? זה בראש השנה נגזר. בראש השנה, על המדינות בו יאמר. כל מה שקורה בעולם זה למען עם ישראל, כן. כן, השם יעשה הכל ברחמים, גם זה צריך להתפלל. ולכן יש לנו תעשר את ימי תשובה, שאומר הרמב״ם, אם עשה תשובה, אז ממילא הכריע עצמו לכף זכות. על זה המפרשים שאלו, למה הרמב״ם אומר צריך שיעשה תשובה? תעשה עוד מצווה. הוא היה מחצה על מחצה, אז יש לו עשרת ימי תשובה, עשה תשובה, הכריע עצמו לכף זכות. לא עשה תשובה לכף חובה. למה? תגיד, עשה שילוח הקן, למד עוד שעה גמרא, נתן צדקה. למה דווקא לעשות תשובה? אתה צריך הרי להכריע את הכף. למה? יש לו, עכשיו הוא מחצה על מחצה, ירבה בזכויות, מה הבעיה? עוד מצווה אחת יכריע, למה דווקא תשובה? אז יש שני תירוצים באחרונים. תירוץ אחד, אם הוא לא עשה תשובה בימים הללו, אין שום עבירה גדולה מזה, ואין שום מצוות שיכולים להוות משקל כנגד זה שהוא לא עשה תשובה. למה? דרשו השם ממצו, קרוב ביותו קרוב, אלו עשרת הימים, עשרה ימים האלה, לא עושה תשובה, אז מה, אין לך עבירה גדולה מזו? אז כן, מה שיעשה, מה שזה, לא יכריע את הכף. הפירוש שני אומרים, זה אומר את זה רבי אהרון קוטלר, אחד מגדולי הדור הענקים שהיו בארצות הברית. גאון עולם, הקים את כל ישיבת ליקווד, אחד הענקים שהיו. הוא אומר, אתה בעשרת ימי תשובה, זה חשבון נפרד של תפשין פי דלת. אנחנו הרי נידונים בראש השנה תפשין פי גימל. עכשיו יצאת בראש השנה מחצה על מחצה, מה יעזור תעשה עכשיו מצווה, צדקה, שילוח הקן, זה קשור לתפשין פי דלת. אז מה יכול להכריע על תפשין פי גימל? רק תשובה, מצוות אחרות? זה כבר קשור לתפשין פי דלת. תעשה אחרי ראש השנה מצוות, זה ספר חדש. אנחנו הרי נידונים על שנה שעברה, בתפשין פי גימל. אז אם אתה יצאת בסוף מחצה על מחצה, אין אפשרות אלא אך ורק לעשות תשובה, זה עוקר מעיקרו. אם עשה תשובה, מאהבה נהפכים לו לזכויות, מיראה לכשגגות וכו' וכו'. אז לכן אין פתרון אלא אך ורק בעשיית התשובה. תראו מה זה התשובה, היא פה יכולה להפוך את הכל. לכן הרמב״ם אמר, עשה תשובה. כן, זה בימים הללו. רק מה, אנחנו לא מראים את זה לקדוש ברוך הוא. למה לא מראים לו? כי יש הנהגה של השם יתברך באשר הוא שם, כן? אומר, פעם שמעתי את זה מהרב בן ציון ברוק עליו השלום, היה ישיבת נוברדו, קדוש עליון היה, מלאך כמו מלאך היה הפנים שלו. אז הוא אמר, ראש השנה זה דומה לאחד שהולך לצלם, ויום הכיפורים זה דומה לאחד שחייך, זה, מה טבע שזה פפיון, עניבה, משהו. ולמה דחילה, איזה צרות, מס הכנסה, זה, איך אני יכול לחייך? אתה יודע איזה בלגן יש לי, ככה וככה וככה. אומר לו, חביבי, מה זה משנה מה יש לך? אתה עכשיו רוצה תמונה, זה צריך להישאר ככה, צריך יראו אותך, יראו אותך כמו תשעה באב, תחייך. ולמה אני חייך? כולו מלא צרות בעיות. אומר, תעזוב את זה עכשיו, עכשיו תחייך, זה מה שאתה ככה, ככה מצלמים אותך, זה מה שנשאר. אז מה? אז זה אומר ראש השנה. יש הנהגה של השם יתברך, לכן קוראים את זה אצל ישמעאל, וישמע אלוהים אל הנער באשר הוא שם, זה בר מינן, זה צרות, אמרו מלאכי השרת, זמר תהרוג אותו, זה מה יעשה באחרית הימים? מה לעשות, מה באשר הוא שם? אני דן לפי באשר הוא שם? אז היה ישמעאל צדיק, דן לפי מעשיו של עכשיו. שיהיה חייב מיטה, לא יודע אם היה חייב מיטה, לא יודע. בכל אופן, לחז"ל אומרים, רצה לראות עליה חץ, כן, את אמא שלו רצה להרוג, אבל כך כתוב באשר הוא שם, עכשיו הוא היה בסדר. אה? שמעאל, כן. בכל אופן, אבל אמרו מלאכי יעשה צרות. מה באשר הוא שם?
לכן ראש השנה השתבח שמו בורא עולם מהחסדים שעשה השם יתברך, אומר אם האדם באמת הוא יש לו נקודה של אמת שבאמת רוצה לתקן את מעשיו, מצטלם ככה, מצטלם בצורה, בן אדם הזה לא חס ושלום עושים צחוק, אלא זה היה, הוא מביא מעשה על זה עליו השלום. אומר היה באירופה ברוסיה היה יורדים שלגים בכמויות עצומות. הוא מספר, היה שם בישיבה, והיה חוק מהמדינה, מראש העירייה שמה, כל אחד חייב לפנות את השלג מהבית, אין כמו היום יש לך מפלסות, אני יודע, כל אחד יפנה את השלג מהבית לכביש, יפנה את הכביש. היו בחורי הישיבה שם לומדים בישיבה, אמרו מה אנחנו משוגעים, זה משוגע, ראש עיר לא נורמלי, יורד שם השלגים כמות על כמה אתה תנקה עוד הפעם ירד, מה אין לנו מה לעשות בחיים. אמרו אנחנו לומדים תורה, רק מה היו שמים שם איזה אחד פקח מהישיבה, הסתכל בחלון, תראה מגיע הפקחים של העירייה, ישר תקרא לנו. הוא עומד שם, הסתכל, באים הפקחים, היו בודקים, מי שלא מקבל כנס, למה אתה לא עושה את זה? אז הוא אומר, מינו איזה אחד מהתלמידים, אתה תסתכל, התורנות, כן? תסתכל, מתי באים הפקחים, תקרא לנו, מהר, מהר, כל אחד ייקח מעדר, ייקח זה, ייקח, מהר, מהר, תעבוד מהר, תפנה את השלג, אחד יצחק על השני, זה, זה, זה. וכן היה, איך שבאו הפקחים, ירדו הבחורי הישיבה שם שהיה, מספר את זה על עצמו, אז היו כזה צועקים, למה אתה חולם? באים הפקחים, כל הכבוד, כן, עושה וי, מסמן וי, ברוך השם, עובדים יפה, הכל בסדר, הביקורת עברה בשלום, יאללה, הלכו ג'נם, חזרו בחזרה ללמוד. אומר לעבדי, זה ממש מצב ולפעמים כשבו ברוב לחמיו, אבל מה, אין המשל דומה לנמשל, אם אחד יעשה הצגה, כמו אלה שעשו הצגה, זה לא, לא, לא עוזר כלפי שמיה לעשות הצגות. כן, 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 והוא בתוך תוכו לא חושב, זה לא. אלא מה, בשעה שבאמת הוא מתבונן עם עצמו, באמת, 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 הוא רוצה לעשות רצון השם, מתברך בשיא הרצינות וה... אלא מה, אחר כך יצא הנופן, מפיל אותו, אבל בנקודה האמיתית שהוא רוצה לעשות, אומר הקדוש ברוך הוא, אני דן אותו באשר הוא שם. אבל אומר הרב, הרב בן ציון ברוק אומר, אבל יום הכיפורים זה דומה לאחד שהולך לחולה, פירוש, אדם אומר יש לו ככה, כואב לו פה וככה וככה וככה, מה יהיה עם כל זה? חייב ללכת לרופא שירפא. אז אחד לא יכול לבוא לקופת חולים להגיד מה אתה רוצה, לא אין לי כלום, אין לך כלום, בשביל מה באת לפה? בשביל קופת חולים באים מישהו לא מרגיש טוב. אומר יום הכיפורים, אומרים מכל החטאים, כל העוונות, כי סוף כל סוף אנחנו רוצים לתקן את החטאים, את המומים, את הפגעים, את הפגמים, את החולאים הללו של העבירות. אז זה דומה יום הכיפורים. לכן, זה מה שהרב אומר פה, שההכנה צריכה להיות של כל עם ישראל ולקיים את השם יתברך. ממשיך הרב ואומר, זה כולם יודעים, אף על פי שתקיעת שופעה בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו, עשרה, תראו ברבנו סעדיה גאון, הדפיסו את זה במחזורים החדשים, לא, אולי של הרב אילן נדמה לי, רבנו סעדיה גאון כתב בספר שלו 10 טעמים למצוות תקיעת שופר. זה 10 טעמים יש. אז הרמב״ם מביא את הרמב״ם, אור ישנים משנתכם, מתן תורה, לעתיד לבוא, מביא, אני לא זוכר את הכל, אבל יש 10 טעמים. והשנה יש לנו קצת בעיה, שכל שנה שלא תוקעים לה בתחילתה, אז מראים לה בסופה, גמרא בט"ז, מסכת הושענא ט"ז עמוד ב' אומרת, אם לא תוקעים בשופר זה בעיה. מה לעשות? חל בשבת, אבל מה נעשה? חל בשבת, אבל עם כל זה, זה צריך הרבה רחמי שמיים. לא פשוט, השופר לא פשוט. בעיר העתיקה כן, יש שיטה כזאת של הרב לב העברי, היה הרב לפני 100 שנה, כן, אבל לא, אנחנו לא... לא תוקעים, לא עושים כמו תאביכי בכותל, מתפללים שם, לא תוקעים בשופר בראש השנה שחל בשבת. הם יש להם איזה שיטה של אחד בעלב העברי, היה גאון עולם, רבי עקיבא שלזינגר, משהו כזה, יש להם איזה שיטה שלא הייתה גזירה בתוך חומות ירושלים. אז יש איזה מניין, תוקעים גם ביום שבת, אבל אנחנו לא פוסקים ככה. בכל אופן, צריך הרבה זכויות. כותב בעל הערוך לנר, אחד מהגאונים, רבי יעקב אטינגר, יש לו על הש"ס, יש לו ספר מנחת עני,
אומר, אז מה נעשה? צריך משהו, מה נעשה? אומר, דע לך, השבת בעצמה יש לה כוח, כמו שכוח בשבת שתעורר סנגוריה על עם ישראל, כמו תקיעת השופר. אבל הוא אומר דבר אחד, אומר, אבל אני אגיד לך משל, ולפי המשל הזה תבין. אומר משל מאוד יפה, דבר עמוק יפה מאוד. אומר ככה, אומר, היה איזה מלך אחד שהשר שלו פשע במלוכה, גנב, שדד מהקופה, ומעל במלך. אחד דינו להמית, חייב תליה. טוב, זה בא אשתו ביום התליה, בוכה, בוכה, בוכה לפני המלך, אדוני המלך, תראה, זה אדם טוב, תראה כמה עשה טוב כל השנים, מה עד פעם אחת נפל, איזה חסדים הוא עושה בבית, נראה כל כך יפה, לב טוב יש לו, רחום, חנון, מה לעשה, נפל, מה עד, נכון, הוא יחזור בתשובה, דיברה בתחנונים, אדם שבאמת כל הזמן עושה טובות לאנשים, למה תדון אותו על פעם יחידה, תסתכל על כל הזה, קיבל דבריה, טוב, יאללה, מחו לך, וזאת באה, לסגרת עליו, ניכרים דברי אמת, מחו. אחר כמה זמן, עוד שר אחד, פגע במלך, גנב, שדת, נתפס. אבל הוא היה רשע מרושע, היה לא בסדר, מרביץ לאשתו, פנסים בפנים, אני יודע מה, צלחות מעופפות. אומר לאשתו, אז גם דינו אחד דינו להמיד, אומר לה, את יודעת הפטנט, כן? כמו ההוא, תבואי גם עד יום פלוני אלמוני, ביום ביצוע גזר הדין, תבואי, דברי עם המלך, תבכי, תתחנני. מה יכולה להגיד לו משהו? יכול לה... אמר לו, כן, בסדר, אני אבוא. טוב, מה? מה את רוצה? בעלי, אבל רואה המלך, זה כל דברים בטלים, על הפנים שלה רואים מכות, סימנים, בוקסים. מכות? מה? תגידי, מה זה זה? מה קרה? למה קיבל? מה זה הדברים האלה? למה יש לה פה תפר, פה, מה זה, פה זה? מרביץ, מכה, ככה? יאללה, תליה, אין רחמים, אין כלום. אומר הרב, זה משל מאוד יפה, אומר, כאשר השבת יכולה לגונן עלינו, זה כאשר ברמינה לא עשינו לה מכות, לא פגמנו בשבת, אלא השתדלנו לשמור את השבת, אילו שמרו שני שבתות נגלים, אז השבת יש בכוחה לסנגר, להגיד ריבונו של עולם, השבת היא כמו תקיעת שופר, ויש בה מעלה יכולה, אבל אני חס שלום, מקבלת בעיתות, מקבלת בר מינן שמרחם, אז מה, איך תסנגר, איך יגיע ידי המלך, מה? תראי מה עשו לך, איך יכולה, ככה מבעל ערוך לנר משל מאוד מאוד יפה, אומר, לכן התחזקו, ככה הוא כותב, לכן כאשר ראש השנה חל בשבת, התחזקו בדבר הזה של שמירת השבת. ודאי, שבת אפילו יותר מיום כיפור, שבת מיטתו בידי, בידי בדין, חייב סקילה. יום הכיפורים עם אחד חילל ואחר ביום כיפור חייב מיטה בידי שמיים, לא? ודאי ששבת יותר חמור מיום כיפור אפילו. אז, אבל לחל בשבת, יחמיר האדם על עצמו, ישתדל, אפילו יקבל קבלה קטנה בדיני השבת. דברים לפעמים מחוסר שימת לב. פה מוקצה, פה ככה, פה אני יודע מה חשש בישול, פה ככה, יש הרבה הלכות. אז זה אומר, ברגע שבן אדם מתחזק בדבר, אז השבת יכולה לשמש במקום השופר. יש כוח בשבת לסנגר על עם ישראל בכללות, אבל בפרטות כל אחד כן, מתחזק בשמירת השבת. הוא אומר, ככה הוא כותב בספר שלו. ונכון שחזל ביטלו את השופר, אבל יש בכוח השבת לגונן ולסנגר, ובתנאי ששומרים עליה. עכשיו כותב החפץ חיים, אתמול היה הזכרה שלו, כ"ד באלול, כותב בהקדמה שלו, בשם בעל יערות דבש, של רבי יונתן אייבשיץ, אם אדם לא מתעסק בהלכות שבת, לא לומד, מובטח לו, ברור שיקשל כל שבת בשתי הלכות, ככה הוא כותב, מינימום בשתי הלכות, פה בורר, פה טוחן, אני יודע מה, פה ככה, פה ככה, כן, הרבה דברים, אם אדם לומד, יכול להיות גם שיהיה לטובתו. יום אחד ראיתי בן אדם, רצה לשבת, שכחו על הכיסא, שכחו פטיש, לא יודע מה, מסור חשמלי, לא יודע מה, עושה ככה בידיים, זה, רוצה לטלטל בשינוי וזה. אמרתי, אם היית לומד על הכל, לא צריכים את כל זה. גם המוקצה, עם כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך גופו ומקומו, מותר. אתה רוצה לשבת פה, נכון? מותר לך להרים את זה. הם לא הניחו אותו, כן, במקרה, ודאי, שכחו אותו, אמרתי, שכחו אותו, לא?
או שאיני. האבן, אבן זה לא כלי. שכחת מעות, כסף וכדומה, חתכת קרש. כי לאחר יד תפיל את הכיסא וכו' וכו'. זה מוקצה יותר חמור. זה אין לו שם של כלי. אבן, קרש, זה לא כלי בכלל. אז זה אין לנו רשות רק בשינוי, אלא ברגליים, בידיים, אני יודע, לא לגעת ולהרים. אבל אם הוא כלי, יכול להרים אותו. אז אם אדם לומד, גם הלימוד של הלכות שבת עוזר לו להקם מעליו. ולא יחמיר הכל, הכל יחמיר, אם ילמד ידע. לכן אומר הרב, בשבת הזאת שיש לנו, אדם מקבל על עצמו חיזוק בהלכות שבת. מה שיכול. אפילו יגיד, ילמד הלכות שבת, הוא יודע, לפעמים מוקצה, לפעמים זה. מה שיחמיר על עצמו, תגן עליו השבת כמו כוח של השופר. יזכנו השם יתברך, נקנה חתימה טובה, גמר חתימה טובה. כל עמו ישראל, לגאולה שלמה על כל עמו ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. וחנן שאומר, כבוד את ישראל. שומע מה אמר לך בשבת Yeah.